עכשיו לכתבה קצת יוצאת דופן בערוץ שלנו, עמיתינו בערוץ 10. הם החליטו להוביל מאבק נגד הכוונה לסגור את הערוץ. היום הם הפגינו מול משרדי הרשות השנייה וקיבלו את תמיכתו של שר התקשורת. אבל האם זה יעזור? הכתבה של אילן לוקאץ'. עובדי ערוץ 10 עלו הבוקר להפגין מול משרדי הרשות השנייה בירושלים. מאות באו, כתבים וצלמים ותחקירנים, אלה שכבר קיצצו בשכרם, ועכשיו הם נלחמים על חייו של הערוץ. שלושה אנשים החליטו, גלעד ארדן, כחלון ועטיאס, אבל זה בידיים שלכם. למרות שאיש לא רוצה להאמין שכך הוא הדבר, נדמה שהפעם באמת מונחת החרב על צווארו של ערוץ 10. כשנתנה המדינה את הזיכיון לערוץ, התחייבו מפעיליו להקצות כסף ליצירה מקורית ולשדר גם דרמה וסרטי תעודה. אבל הערוץ התקשה לעמוד בהתחייבות, והמשקיעים הפסידו יותר ממיליארד שקלים. המכרז הזה נכתב בתקופה אחרת לגמרי, גם תקופה כלכלית אחרת לגמרי, בתקוות אחרות לגמרי של שוק פרסום ענק שיכול להספיק לשני ערוצים. והשתנתה התקופה, והרגולציה גם היא צריכה להשתנות. מה שקורה לערוץ 10 הוא סימפטום ולא המחלה הקשה עצמה. המחלה היא הרגולציה הדרקונית שעל פני כדור הארץ כולו, מקמצ'טקה ועד הונלולו, מריקיאביק ועד מוגדישו. אין דברים כאלה. שלשום נפל הפור, ועדת הכלכלה החליטה ברוב של 2-1, בניגוד להמלצת שר התקשורת, שלא תינתן עוד ארכה, ויש לצאת למכרז חדש להפעלת ערוץ 10. בתרגום לטלוויזיה זה אומר שהערוץ ייסגר. יש החלטה של ועדת הכלכלה, שזו סמכותה, להגיד לערוץ 10, אם גם הפעם תרמוס את החוק ותמשיך לא לעמוד בהתחייבויותיך, לא תקבל פרס של הערכת זיכיון, אלא נצא למכרז. תיגש, מתאבד ייגש לדבר הזה. מה שהכי מפתיע אותי זה העובדה שהחלטה כזו מתקבלת על ידי 2 חברי כנסת, ברוב של 2-1, שבועיים לפני בחירות. אני לא מבין מה הדחיפות, למה צריך לעשות את המחטף הזה דווקא עכשיו, מה אי אפשר לחכות שתקום ממשלה? תחושה לא קלה היום בקומה ה-16 של בית הוורד בגבעתיים, בדסק חדשות 10. כל ערב הם מעלים מהדורה מקצועית ומושקעת, למרות 7 שנים רצופות של קיצוצים וקשיים שלא פסקו מעולם. כל הקרקע בעצם נשמטת לא רק מתחת לרגליים שלנו, אגב, כעובדי חדשות וערוץ 10, אלא אנשי של כל התקשורת הישראלית, וזה משהו שצריך להדאיג לא רק אותנו, אלא גם אותך, אלא גם אתכם. גורלו של ערוץ 10 נמצא עכשיו במידה רבה בידיו של שר התקשורת. אנחנו מנסים לגבש מתווה של פתרון ביחד עם מועצת הרשות השנייה. ביום ראשון תהיה אצלי ישיבה גדולה בהשתתפות כל הגורמים. הקמתו של ערוץ 2 לפני 16 שנה גרמה לפריחת התעשייה, תעשיית הטלוויזיה. והתעשייה הזאת עומדת בסכנה גדולה מאוד. הממשלה הבאה תצטרך לעשות רפורמה מיידית או לוותר על התעשייה. בכל מקרה, אנחנו בעד תחרות.